מה המצב, בני? או. בני, מה המצב? בני ובנות. הכל טוב, הכל זורם. הכל טוסט. הכל טוסט עם גבינה צהובה. הכל טוסט עם גבינה צהובה ובצל וזיתים. והגווניות, ורסת הגווניות למחמירים. וסחוג למחמירי המחמירים. מה המצב? מה נע? מה נע? מה זה? מה נע חמה גם? מה? מה נע? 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 פלאפל. מנה מנה, מנה עם צ'יפס, מנה מנה, מנה בבוקר, מנה מנה. תגידו, רציתי לדבר איתכם היום על זיכרון. יש אנשים שיש להם זיכרון, אתה אומר להם משהו, אני לא אשכחו אותם בחיים, אתה אומר להם איך קוראים לך, הם אומרים לך איך קוראים להם, פשוט לא תקחו את השם שלהם בחיים, והם לא תקחו את השם שלהם בחיים. יש אנשים שאתה אומר להם איזשהו מתכון למשהו, יש אנשים שאתה אומר להם שם של איזה ארץ, של איזה מדינה, הם לא שוכחים את זה. הם קראו ספר, הם לא שוכחים את זה. ויש כאלה, אתה אומר להם מספר, מספר טלפון, מה שכזה, מספר מכונית, הם זוכרים אותו בעל פה, הם לא שוכחים את זה. וגם לאור הזמן הם לא שוכחים את זה. לעומת זה, יש אנשים שאין להם זיכרון כזה, פשוט לא זוכרים את זה, הם יכולים לקרוא משהו 10 פעמים ולא לזכור את זה. איזה סוג של אנשים אתם? מהסוג הראשון או מהסוג השני? אני מתחיל לגלות, או שזה הגיל, שפשוט יש מלא דברים אני שוכח, אבל כשאני חוזר אליהם אחר כך, אני נזכר בהם. מכירים את זה? נגיד שקראתם איזה ספר פעם, ואתם לא בדיוק זוכרים על מה הספר? דברים כאלה. חוץ לזה, מה ככה? איך החיים? האם החיים הם חיים או החיים הם חייף? אני מדבר איתכם, מנסה להוריד את הכפפות של האופניים תוך כדי, וזה לא כל כך הולך לי. או. רגע, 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 או, יופי, של צד שני, רגע, או, פיקס, עכשיו אני רגוע, עכשיו אני פנוי, עכשיו הראש שלי פנוי מ... אז מה אתם אומרים? אה? כשבו יש שיר חדש, אומרים... פשוט מתעלם מהעניין הזה, אני צריך להתעלם מזה עד אחרי סוכות. שיר חדש מוכן. מוכן. שיר אהבה. שיר כליל. למרות שאני אומר את השירים האחרים שלי. אבל באמת, שיר כליל, שיר יותר, שיר ג'ומברי, שיר חצי אלקטרוני גם. משהו כיף. עם BPM קצת יותר גבוה. כן, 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 חברים, כן, גם זה קורה. גם זה קורה. לא כל החיים עם גלורי מומנט, לא כל החיים עם הרימון התפוצץ, לא כל החיים עם טוקי, לא כל החיים עם צילי טיול, לא כל החיים עם זמן הפרסמון. מי שלא יודע, כל השירים שמניתי הם שירים שיצאו תחת הלייבל ג'ומבר, של הזמר והיוצר ג'ומבר. עכשיו, למה ג'ומבר? בגלל שהשם שלי, הרבה פעמים שסיים אותו בפלייליסטים, הוא מתבלבל עם שמות של אנשים אחרים. אינבר זה תמיד כמו בר. צברי יש הרבה. וג'ומבר קורא לי מגיל 10. אז למה לא? וגם שכותבים את זה באנגלית, אז זה הרבה יותר ברור. זהו. מאחל לכם ערב נעים, ערב רך, ערב זך, ערב נע, ערב נד. ערב נע, ערב זה, ערב נע, ערב נז. לא, לא. ערב נע. ערב זז. שלכם ערב נע, ערב זז.
לכם ערב חף מפשע. Oh yeah. מה ההפך מחטא? מסין הכוונה, מחטא. מה ההפך מחטא? מהו אי החטא? מה המילה שאומרת את זה? מה ההפך, כמו שחור ולבן, חטא ואו-או. לא ברור לי הדבר הזה, אבל... עוד יגיעו ימי פתיחת המוחין, מה שנקרא. שם אנחנו בשלב החפירות. שלב החפירות, שלב השאלות, שלב סימני השאלה, שלב העברות, שלב הקטרוגוריות. קטרוגוריות? שלב שבו אנחנו שמים את הדברים בקטגוריות. שלב שבו אנחנו מחלקים שלב המיון. זהו, זה ככה נקרא שלב הזה. שלב המיון. ומי שלא ממיין, לא. מי שממיין, דנה, נה, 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 נה. נה, נה. אולי השיחה הזו נשמע לכם סוריאליסטית, אבל היא לא. אתם מוכנים, מוזמנים להקשיב לה אפילו פעם, פעמיים, שלוש. זה השפה הג'ומברית. אז ככה, זה הג'ימבור שלי. יאללה, לחיי הג'ימבורים, חיי הג'ימבורים שיבואו. והשירים שיבואו. Oh yeah.